הלכנות שלמות, שאתה לא מבין מה זה רצון, או שאין לך כסף בבנק, אין לך זה ואין לך זה, מה יעשה לך? יש, אין לי את כל הדברים האלה. יפה, אז בוא נבדוק, אז הם יותר מוחשים, נכון? אותם אתה יותר רוצה מאשר... אבל הם, כשאני בוחן אותם, אין להם ממש. אבל בכל זאת הם... מה זה נקרא אין להם ממש? אבל יש להם משהו, בכל זאת. כן. אז מה יש להם? אני לא יודע, גם את המשהו, מה יש להם, אני לא יודע. אבל עובדה שאתה יודע למצוא אותם. נכון. למה? אז בוא ניקח רצון אחד, לא של הפילוסופים, בוא ניקח רצון אחד ונבדוק אותו. בסדר? לא פילוסופי, אני יודע שאין בו, אני בכל זאת רוצה אותו, בוא ניקח משהו אחד ונבדוק אותו. אוקיי, אין לי של הכסף. כן, למה אתה רוצה שבבנק יהיה עוד אפס? כדי שאני אוכל לעשות דברים אחרים. אם עכשיו היה עוד אפס, אם עכשיו היה עוד אפס, היית עושה עוד דברים עכשיו? עכשיו לא. נו, אז מה מפריע לך? מה אכפת לך אפסים יש? זה אבל אמרת שזה מפריע לך, זה הפסיק להפריע לך? אתה היום מצאת, אתה היום רוצה לפה בתחושה שיותר כסף לא מפריע לך? עכשיו אתה רוצה לרחובות לצורק, איזה כיף לי, כסף לא מפריע לי יותר? זהו, סיימנו את פרשת הכסף. מהרום. למה לא? זה, בוא נבדוק את זה, בוא נבדוק את הדבר הזה. יש פה שקר כלשהו, כי מצד אחד אני מבין שזה לא אמיתי, מצד שני אתה ממשיך לרצות את זה. יש פה משהו לא ברור, נכון? אז בוא נבין. אז כרגע אתה לא חווה שלמות, או כי מלא סיבות, אחד מהם זה שאתה רוצה יותר כסף. כן? שמים עליך עוד 10 אפסים, היית מרגיש יותר טוב, נכון? נגיד, לגבי הכסף. כן. למה? אין למה, ככה. זה כי זה מה שאני רוצה. אז אתה סובל בלי סיבה עכשיו לחזור אותך לפעם הקודמת. לא יודע כי זה מה שאני רוצה. מי שיכול לתת לך שוקרים, אומר לך למה ככה, זהו, אתה מספיק, נכנע. אתה לא מנסה לברר. לא, נניח שאני רוצה. אז מה הבעיה? אני רוצה, כי זה מה שאני רוצה. אין בעיה בזה שאתה רוצה, זה לא בעיה. אתה מבחינתך לרצות, זה טוב? לרצות, זה טוב? כן, אם אני מצליח למלא את זה, כן. למה אתה רוצה למלא את זה? כי זה לא טוב לרצות, אם זה כל כך טוב לרצות, אז למה אתה רוצה למלא את זה? זה טוב לך שאתה רוצה עכשיו כסף? לא. לא, כי אם זה טוב לך, אז למה אתה עובד? זה טוב לי שאני רוצה. לא, זה לא טוב לי, אני לא רוצה לרצות, אני רוצה להיפטר מהרצון, נכון? נכון אבל, אם באמת אתה מרוצה מזה שאתה רוצה ואין לך, אז למה אתה עובד? למה אתה עושה פעולות כדי למלא את הרצון? אבל אתה כל היום מתעסק בלמלא את הרצון, נכון? תכלס. זאת אומרת, שאתה לא באמת שמח מכך שיש לך רצון. אחרת אתה מתעסק גם בלמלא אותו. נכון? לא, אני לא שמח שיש לי חוסר של משהו. רצון בלי למלא אותו זה חוסר. רצון זה חוסר. נכון, זה מה שאני לא רוצה. יפה. אז אני מנסה להבין למה אתה כרגע רוצה עוד כסף. למה אתה מרגיש שחסר לך? כי אני עסוק בדברים שאני לא רוצה. למה אתה לא עונה למה שאני שואל? עניתי למה שאתה שואל. אז תתחיל את השאלה. תכניס את השאלה פנימה. אני כרגע... אני כרגע רוצה עוד כסף, כי אני לא עושה באמת את מה שאני רוצה. כרגע בחדר הזה, אם היה לך עכשיו עוד כסף בבנק, מה זה המשנה לכרגע? כרגע זה לא המשנה. אתה בטוח? כן. עוד פעם אתה היום בטוח שלך? כרגע מה זה משנה? מה זה רלוונטי? תקשיב, אתה אומר כרגע מה זה משנה? אתה עולה לי בשאלה? זה שאין לך תשובה. זה שאין לך תשובה לשאלה מה זה משנה כרגע, זה לא אומר שזה לא משנה כרגע, נכון? זה לא הוכחה שזה לא משנה. נכון? אז קודם כל, אל תענה לי בשאלות. שאלות זה לא הוכחה לכלום. ושיש לך שאלה, זה לא הוכחה, אוקיי? עכשיו, דבר שני, אתה לא בטוח. אוקיי? עכשיו נשאל עוד פעם. כרגע, מה חסר לך כרגע? כרגע, אם היה לך עוד כסף בבנק, נתן לך עוד מצב רוח? זה היה משנה את המצב רוח שלך כרגע, זה היה משנה? אולי כן, אני לא יודע. עכשיו, אתה פה בטעים האולי. בת 10 מיליון. עכשיו אתה מקבל שיחת טלפון, יש לך עוד 20 מיליון. אבל סתם תעתוע, האמת. יואו, לא עונה, סלח, זה תעתוע. אתה לא עונה, אתה עוד פעם מתחמק.
לא, התשובה היא כן, אבל שאני אז תעצור, עזוב, אל תקפוץ הלאה, כן, חכה, כן. אם כרגע היה לך עוד כסף, כרגע היית חווה יותר טוב, נכון? למה? סתם זה שיגעון, מה למה? אז אתה מסכן כרגע בגלל שיגעון, אתה כרגע חווה רע, סתם. אתה לא בעיה מאוד חמורה. אתה מבין? אני חושב שאתה לא משוגע, אני חושב שיש פה שכל. מה שאני... אנחנו חושבים, קופצים ישר למסקנה, אבל יש דברים שעדיין הם קליפות שאנחנו צריכים להתפטר מהן. למה אתה חושב שזה כסף? כי וואלה, אני אוכל לעשות ככה, אני יכול להיות ככה, אני אעשה ככה, אתה תוציא את זה. כי זה... דבר, דבר, שפוך. אני חושב שאתה לא חווה את זה תחשוב. אני גם אשמח מאוד אם יהיה עכשיו איזה 2 מיליון שקל ככה, פתאום אני... למה, אבל מה? אני חושב שאין בעיה. אל תתאמם, אל תתאמם, אל תצחק אותה למה. אתה גם אתה רוצה, אבל זה למה. כן, תראה. אבל שאני יודע, גם לי יש הרבה סיבות. אני עושה... אז דבר, תוציא אותה. אבל כרגע, תראה, אני יודע מה הסיבה שכרגע חשוב לך שם כסף, אבל כרגע. אני יודע מה הסיבה. ברור שיש סיבה. לא, אין שום סיבה, אני פשוט רושקת את זה. לא פעם אתה, אבל אין שום סיבה. אתה תמיד תמשיך להגיד דבר כשאתה לא בטוח בהם, אה? יהיה לי שקט במוח. כרגע. כן. למה? איזה, מה יהיה לך? אז מה אתה רוצה בעצם? כרגע שקט במוח? כרגע? כן. אוקיי, מה אתה רוצה? שקט במוח שמה? שמחר... דוגמה, בוא נפרט. אם כרגע היה לי בבן... כל הרצונות שלי. שנייה, אם כרגע היה לי בבן ככה וככה, אז כרגע היה לי יותר שקט במוח. נכון, כרגע היה לי... ובגלל שאין לי, אין לי שקט במוח, אז רע לי. נכון. אז קודם כל אתה כרגע לא רוצה את הכסף, אתה כרגע רוצה את השקט במוח, נכון? נכון. בטוח? בטוח. נחזור עוד פעם לסיפור הכסף? סגרנו אותו כרגע? סגרנו, כן. אז בוא נתחיל מההתחלה. למה אין לך שקט במוח? אה? למה אין לך שקט במוח? חכה. ברור, מה חשבתי? אתה כרגע חווה שלמות, אם היית אלוהים, היית משנה משהו? כן, יש לך רצון. כן. מה אתה רוצה? שיהיה לך שקט במוח, נכון? ממה אין לך שקט במוח? עם כל מיני מחשבות. ממה? אנחנו יודעים שזה מחשבות. מה? אנחנו חייבים לתת דוגמה. דוגמה אחת עד שנפרק אותה, עד שתגיע, הנה, זה הדבר. תבין מה אנחנו עושים פה. אבל זה בדיוק העניין. מה אני שאלתי? מה אתה אומר? מה אני שאלתי? מזה ש... מה אני שאלתי? זה השקט במוח. מה אני שאלתי? למה אין לי שקט במוח? לא. למה אתה רוצה שקט במוח? לא. שאלתי אם אתה מבין מה אנחנו עושים פה. מה אנחנו עושים פה? מנסים לברר מה הבעיה. לא. אז מה? אמרתי, אנחנו לוקחים דבר אחד ונחקור אותו עד הסוף. אבל אל תענה לי בתשובות מעורפלות, יש לי מחשבות, זה לא סיפורים, אני רוצה משהו אחד עד שתבין בדיוק מה הדבר שמציק לך, בדיוק, שתהיה בטוח, הנה זה הדבר, אוקיי? לכן אתה צריך לשתף פעולה, לא להתכחש לבעיות, אוקיי? זה כמו שאתה בא לדוקטור, הוא עושה לך ככה פה, פה, שואל לך כואב, לא כואב, עד שהוא רוצה, הנה פה, פה כואב, הנה זה רנטגן, הנה פה פתרנו, בסדר? אותו דבר. עכשיו אנחנו מההתחלה, אתה כרגע לא חווה חופש מוחלט, יש לך רצונות. אחד מהם זה לעשות שיהיה לך כרגע שקט בראש. שקט בראש ממה? מה מציג לך? מלמשל מחשבות על בת זוג. אז אתה צריך את הכסף בשביל הבת זוג עכשיו? סתם, תגיד כן, לא יודע. אז קודם סיפור הכסף היה בעצם רצון שאמור לממש את הרצון של הבת זוג? כן. אוקיי, אם כרגע... סתם, תראו לחול, כל מיני, אולי לא... לא, תיקח אחד, אחד תיקח, תיקח אחד. מה אחד? תבחר אחד. לא לעבוד. אתה לא רוצה לעבוד? לנסוע לחול. מה? אתה רוצה לנסוע לחול? יש כל מיני דברים. תיקח אחד, לא, עזוב, תיקח אחד. תיקח לא לעבוד. אוקיי, אתה כרגע מוטרד מזה שאתה מחר צריך לעבוד. זה מה שאתה אומר, יש לך חוסר שקט נפשי. כן. מה אם אתה תחזור מה שאמרנו, לפני שאנחנו מתקדמים. כרגע אתה מוטרד, אתה מכך ש... אני שמחר אני צריך לעבוד. למה? כן, לא פחות כאן. כרגע. כרגע יש לי מחשבה שאני לא אוהב את העבודה הזאת. כרגע. כן, כרגע. יש בעיה? מה הבעיה כרגע? המחשבה. ש? המחשבה שאני לא אוהב את העבודה הזאת, ואם אני הייתי יכול לא לעבוד בה, הייתי עכשיו יותר רגוע.
אוקיי, למה המחשבה הזאת בעתיד? לא רציתי לך כרגע, זאת אומרת, כרגע אין בעיה ממשית, אבל יש... נכון. כרגע בא במחשבה, אתה יודע, אני כרגע חושב, אני רואה את עצמי עובד ולא מתאים לי המחשבה הזאת. נכון. למה? מה אתה בעצם כרגע? כרגע אתה רואה בראש תמונה. נראה. אתה כרגע רואה בראש תמונה, אתה אומר, התמונה הזאת גורמת לי להרגיש רע. נכון. אתה רואה את עצמך מחר במשרד, ואתה כרגע מרגיש רע בתמונה הזאת. נכון. למה התמונה הזאת גרום לך? התמונה הזאת גרום לך להרגיש רע? לא. אם זה התמונה... רגע, רגע, אם זה התמונה שלך במשרד? רגע, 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 למה? כי לתמונה הזאת יש הקשרים. מה אכפת לך? מה הקשרים? יש תמונה, תמונה, מה אפשר לך תמונה? אני אתן לך את התשובה, בסדר? כי התמונה הזאת שלך במשרד, היא גורם לך לחוות שעכשיו אתה במשרד. מבחינתך היא עכשיו מכניס... אז לא, אני צריך אבל לדעת להסביר. אתה, כשאתה רואה את התמונה בראש שלך במשרד, אתה בעצם חווה שעכשיו אתה במשרד. זאת אומרת, שאתה לא באמת עושה... לא, כשמחר אני אהיה שם. מזכיר לו משהו. כן, חלקית, כן, נכון. אתה כרגע באופן חלקי נמצא כרגע במשרד. נכון. אתה כרגע חווה את אי-נעימות של המשרד. נכון? נכון. שאתה לא באמת נמצא פה עכשיו. אתה נמצא גם פה, גם במשרד, גם בטיול, גם בבנק, נמצא מלא מקומות, נכון? נכון. אתה גם נמצא בבעיות שיהיה לך בעוד 20 שנה, נכון? אתה כבר דמיין את בעוד 20 שנה איזה בעיה, אתה עכשיו נמצא שם, עכשיו אתה נמצא לפתור בעוד של עוד 20 שנה. נכון. אתה גם עכשיו נמצא באמצע מריבות של בעוד שהוא פעם, אתה מלא, יש לך מלא עולמות, אתה בעולמות מקבילים, אתה נמצא בכל הזמנים בו זמנית. נכון, נכון. אוקיי, עכשיו, אז בוא נחזור מההתחלה. אתה כרגע לא חווה שלמות, כי כרגע אתה באמצע עבודה, באחוז. כרגע... ובאחוז אחר אתה עומד מול מישהי שאומר לך לא רוצה, באחוז אחר אתה עומד מול הבנק, אתה רואה אין. אתה כרגע במלא, אתה כרגע במלא מקומות בו זמנית. נכון. וכולם עושים לך כאב ראש. עכשיו בוא ניקח אחד אחד, ונבדוק מה הבעיה בהם. נגיד עכשיו אתה עומד, אתה עכשיו באמצע עבודה. כי אתה באמת עכשיו נמצא עבודה, אתה כרגע חווה תחושה של עבודה, אחרת העבודה בן אדם מציקה לך, נכון? אז בוא נגיד שעכשיו אתה בעבודה, מה אתה לא רוצה, ואז אתה לא חווה שלמות כי אתה לא, כי אתה בעבודה. כן. למה? כי אתה לא רוצה את העבודה. נכון. למה? כי כן, אני לא אוהב אותה, לא רוצה... מדהים, למה? כי יש... מה זה עבודה? אתה אומר, אני בעבודה, מה זה נקרא? מה זה אומר? הוא אומר שאתה כרגע בראש רוצה לך תמונות. כן, שאני עושה משהו בשביל משהו אחר, ואני לא באמת... ואם לא היית בעבודה, לא היית בטיול, לא היית עושה משהו בשביל משהו אחר. אבל אז הייתי נהנה מזה. למה? כי זה מחשבות שיש לי בראש גם. מה? זה המחשבות שאני חושב על כל מיני דברים. אתה שמת לב שלא נדע למה ששאלתי? אתה מתחמק? למה אתה נהנה מזה עכשיו? למה מזה אתה נהנה ומזה אתה לא נהנה? למרות שלא אכפת לי למה היית נהנה בטיול, אכפת לי למה אתה לא נהנה בעבודה, למה כשאתה עובד, יושב וכותב מסמך, למה אתה לא נהנה מזה? מה הסיבה? מה זה מפריע לך? כי יש מחשבה שאני יכול לעשות משהו אחר יותר טוב. זאת אומרת שזה לא מספיק טוב עבורך. נכון. למה? אתה אומר כי תמונה אחרת תגרום לי להרגיש יותר טוב. נכון. כן, למה התמונה הזאת לא מספיק טובה? למה? מה יש לך נגד העולם? מה יש לך? ג'וק שאומר, לא, לא, זה מה פתאום, זה לא טוב, שם זה יותר טוב, למה? זה אחת השאלות. למה? מה אחת השאלה תסביר? למה אני חושב שבמקום אחר, בתמונה אחרת, יהיה לי מקום, יהיה לי יותר טוב שם. מה יש לך נגד התמונה? מה? אתה רוצה לכבד את עצמך? תמיד תתחיל את השאלה, כאילו, התשובה, תכניס את השאלה, ואז אתה תחזור לעצמך לימוד, להגיד תשובות שלא עונות. אוקיי, אז תעשה טובה, תחזור על השאלה. כאילו, תתחיל את זה. אני לא רוצה את זה, כן, תתחיל. אני לא רוצה... אני כרגע באמצע העבודה, לא, קודם כל שתבינו, הבעיה שלו של העבודה זה כי כרגע הוא חווה חלקית שהוא בעבודה, זאת הבנת את הנקודה? הוא כרגע מבחינתו בחוויה של עבודה. את כרגע מבחינתך לא חווה שלמות, כי יש לנו בראש בעיה מהבית משהו, בסדר? כל אחד יש לו דבר שם. כל אחד יש לו איזה סוג של... אתה יש לך כרגע בראש, נגיד דוגמה, פעם, נגיד כרגע אתה יכול להיות שאתה חווה,
בעיה עתידית אפשרית. נגיד שיום אחד אני אהיה חולה, ואז אתה כבר מניע את עצמך עם הבור, וזה אתה כרגע שם. ואתה כרגע שם בחוויה, אתה כבר שם נמצא. אתה עכשיו באמצע לפתור את בעות העולם, יש מלא בעות בעולם. אתה עכשיו פותר את הבעות בעולם. הרבה פעמים, אני כמעט רוצה את עצמי במקום עצמו. לא בחדר, אתה נמצא מלא מקומות. כן. כן, אז אנחנו, אוקיי, עכשיו אנחנו מנסים לראות. נגיד שעכשיו אתה בעבודה, מה הבעיה בעצם בכך? מה הבעיה? הבעיה שיש מחשבה עוד פעם, אחרי הכל זה... תתחיל את השאלה. הבעיה שאני בעבודה, ואני חושב שיש מקום אחר שאני אהיה שם, שיהיה לי יותר טוב. היא בגלל ש... היא בגלל שיש מחשבות כאלה. מה? שאני תוך כדי שאני עובד, במחשבה... אבל למה זה ככה? זה לא מספיק טוב. כי אני... האם אתה מבין שהמחשבה הזאת היא זו שדופקת אותך? אתה מבין את זה? שאתה לא מבין את זה. אני מבין את זה. אני מבין את זה גם. ראיתי חוטה חופשי גם העונות אצלי בראש. זה לא יעזור לך, כי יהיה מחשבות אחרות. כן. אבל המחשבות בלי... בכל הראש. זה לא יעזור לך, עדיין. אתה צריך לחתוך את העלי שלך, להעלים אותו. נכון, אני יודע. זה אני יודע. או שתמצא דרך להתעדד, שתהנה מזה שחסר לך. מעצם זה שחסר לך תהנה, ולא תרוץ למלא אותו, תהנה מעצם החיסרון. כן, אבל אני לא ענית על השאלה, שהיא גם אני... אני אשמת לב, בסוף, אם תצליח ליהנות מעצם החיסרון, זה עצמו דבר גדול. כשאתה אומר את השאלה, למה התמונה הזאת יותר טובה מהתמונה הזאת, זה אומר בעצם מה ההבדל בין טוב ורע. לא מה ההבדל בין טוב ורע, מה ההבדל בין זה וזה, שאתה קורא לזה טוב וזה רע. נכון. אתה שאלת את השאלה לך, מה ההבדל מטוב לרע? אתה אומר, בוא נניח שזה טוב וזה רע, אז מה ההבדל מטוב לרע? מה ההבדל בין הצורה של הטוב לצורה של הרע? נכון. זו שאלה... מה יש לך? אתה בן אדם, כאילו שיש לו הפרעה, שאתה לא מסוגל ליהנות. אתה כל דבר שיש לך תאורה, אני רוצה משהו אחר. אתה בעבודה, אני רוצה את זה, אתה שם, אתה רוצה את זה. נגיד אתה בטיר, נגיד עכשיו אתה נוסע לטיר, אתה רוצה? אתה שם אחורה שלמות? לא, אני עכשיו רוצה להגיע לאגם. טוב, אתה באגם? טוב, עכשיו אני רוצה לראות מה קורה שם, מאחורי העצים, רואה? טוב, עכשיו אני רוצה לחזור לשם. אתה תמיד רוצה משהו, למה? מה יש לך? סקרנות, מה רע בזה? לא. מה, זה חכה, לא אכפת לי סקרנות, לא אכפת לי איך תקרא לזה, תכלס, אתה אף פעם לא מרוצה מה שקורה. לא אכפת לך צורם את זה, צורם את זה ככה, צורם את זה ככה. בתכלס, בשורה התחתונה, אתה לא מסוגל להירגע. יש בך משהו נרבים, שכל הזמן תעשה, תשנה, לא רוצה, כל הזמן. כמו איזה קוטר כזה, זה מישהו שישב לך כל הזמן? כל הזמן, לא, זה לא טוב. אני יושב ביום שבת, סוף סוף אני ככה, זה ככה, ואז פתאום אני שומע את עצמי, נו, איך תעשה? ואז אני אתחיל לדבר על עצמי. מה אתה רוצה? מה רע לי פה? מה יהיה לי טוב שם מה שאני אעשה? כאילו, מה אתה רוצה? מעצמי, כאילו, אני מדבר עם עצמי. מה יש לך? מה קרה? מה אני שאני שם? מה? לא, אבל אם כבר אפשר לשאול, מה יש לך מזה שאתה עושה משהו? נכון. זה מה שאומר. אתה ליום הבוקר קמת מהשינה? כן. קמת, התעוררת? נגיד, קמת, יצאת במיטה, נכון? למה? באיזה סיבה? מה הניע אותך לצאת החוצה? מה חיפשת? מה היה בחוץ שלא היה במיטה? הייתה נשאר לנוח, מה אמרת? לא, מה, סתם ינוח? מה פתאום? בוא נתחיל לעשות סידור חיש. כי למה יש לך? ובסוף אתה חוזר לשאול אותם. זה באמת עניין שצריך לברר חתול את המיט. לא, זה לא אותו דבר. לא בסיס הכל. אני רוצה להגיד, קם, הבוקר, בוא ניקח את הבוקר, הבוקר הזה קמת? כן. למה קמת? היית רעב, היית חייב לקום? קמת רק כשהיית מת ברעב? לא. קמת, אמרת, טוב, מה, נשאר, נשאר במיטה, בוא נשאר שם. מה יש שם שאין פה? מה? לא, מה, אני לא יכול לשכב כל יום במיטה, אני אפילו לעשות כלום, נכון? נכון. למה? מה הבעיה? אני מתחיל לשפוט. מה? יש בעל חיים שנקרא עצלן. מכירים את זה? כן, דיברנו. שהוא לוקח לעבור מכאן לשם החודש. הוא מטפס על העץ. ראיתי את זה בזה, זה בקיר. כאילו אתה חושב שזה, כאילו שזה מצלם בדילה. אה, יש לי באמת בעל חיים? יש, יש. אתה קורא בעצלן, בוא נגיד מפה, נגיד לשם, נגיד הנמלה עוד רצה. אבל הוא גדול והוא הולך בקצב של הנמלה. יותר לאט מהנמלה. אגב, הוא
עם הראש למטה, רוב הזמן. לא יודע, אבל הוא עצלן, הוא כאילו... מה זה? עצלן, מה זה? הוא לאיפה הוא ממהר? לא ממהר. נראה לי איבך אחר, זה מישהו... הוא טרוף אותי. זה נכון, הוא באמצע השינה. אבל להתאמץ. הוא נמצא באמצע השינה כל הזמן. אתה רואה אותו כאילו נגיד שהוא שם את הפס, אתה יודע, כאילו לוקח לו זמן. אז הוא אוכל עלינו. הוא עוזד את זה למטה, לא אוכל לו זמן, נמצא על רגע. עד שהוא מגיע, הוא אוכל מה שהוא מגיע. נכון, נכון. עכשיו, אתה קמת בבוקר, למה קמת? מה היה לך כל כך רע בביתה, אני יודע, צריך לקום ערוץ על מה? כל זה לא אוהב לעשות. מה? לא יותר כדאי לנוח עוד קצת. בדרך כלל. רגע, ולמה אתה רוצה לעשות אותם? כדי שימצאים לעשות אותם תוכל לנוח. אבל אתה כבר... אתה כבר נח. כן, אתה אומר, אני לא יכול לנוח, אני צריך להספיק דברים כדי שאני אסיים אותם, ואם אני אסיים אותם, יהיה לי כסף והכל, אז אני אוכל לשבת בטיול ולנוח. אבל אתה כבר נח. אתה כבר באמצע לנוח. מה אם אתה תסביר? שאם אני רוצה להתחיל את הטיול למשל ולנוח, אז אני כבר עכשיו יכול לעשות את זה. למה לעשות דברים לפני זה? כאילו, מה... מה יש לך להספיק, נכון? מה יש לעשות? אתה מנסה לסיים את הסידורים כדי שתוכל לנקות הראש ולנוח, נכון? נכון. הנה אתה כבר נח. ועזוב, תדליק מוזיקה ותנוח. מה אתה כאילו... לא, אבל הדברים לא גמורים. אז מה? הם חשבות יבואו. מה אכפת לך? מה אכפת לך? אתה כבר... לא, הם יבואו כי אתה אומר, אם אני אסיים אותם, אני אוכל לנוח. כאילו, המחשבות אומרות, רגע, אתה חייב לסיים את זה כדי לנוח, אבל אתה כבר נח. לא, אני רוצה לנוח בלי המחשבות. מה אכפת? לא, אתה רוצה לנוח, אבל ששם יהיה מש... הקובץ יהיה גמור. נכון. מה אכפת לך עם הקובץ גמור? לא, למה אתה באמצע כבר, אתה כבר באמצע לנוח. כי אחרי זה אנשים יבואו להציק לי. אחרי זה זה אחרי זה, מה אחרי זה? אתה בסוף התכלית הסופית זה לנוח? מה עדיף? עדיף לנוח עכשיו ולסבול אחר כך, או לסבול אחר כך ולנוח עכשיו, מה עדיף? כאילו, נגיד שאומרים לך, אתה יש לך 50, נגיד שאתה חי 100 שנה, אומרים לך, אתה יכול, יש לך 50 שנה ליהנות ו-50 שנה לסבול, מה אתה לוקח קודם? ליהנות. אתה ליהנות, מה אכפת לך? לסבול, אז אמרו לך, נחיה עוד 50 שנה, נחשוב מה לעשות, עכשיו, אתה כרגע נח, אתה אומר, לא, מה פתאום אני נוח? אם אני נוח עכשיו, אז אני אסבול אחר כך. אז בוא נסבול עכשיו, כדי שנוכל לנוח אחר כך. זה חשיבה חולה. נכון, במיוחד שהלנוח אחר כך לא תמיד מגיע. הוא תמיד לא מגיע. הוא תמיד לא מגיע. אתה כרגע ודאי לך שאתה במיטה נח. ודאי לך. אתה אומר, לא, אני לא יכול עכשיו לנוח. רק בסוף אתה רוצה לנוח. אתה אומר, לא יכול לנוח, להתהפך, להירדם עוד שעה. לא, מה פתאום? אני יכול לכל לסבול, ואחרי שאני אסבול, אז אני אנוח. שזה יהיה הצדקה למנוחה. הוא צריך הצדקה למנוחה. לא, הוא באמת, כאילו, גם אם זה בטוח שהציקו לך אחר כך, אז עדיף שהציקו לך אחר כך, משל שהציקו לך עכשיו, לא? עדיף שתנוח עכשיו והציקו לך אחר כך, משל שהציקו לך עכשיו ותנוח אחר כך. זה מה שאתה אומר. אתה אומר, אני מעדיף לקחת את ההנאה עכשיו, ואחר כך לסבול, נכון? זה כמו נגיד הקטע של הפנסיה לדוגמה. אנשים כאילו נגיד עובדים בקטע, ואז הם נגיד גם לוקחים את המשכנתא, למה? כדי שכשהם יהיו בגיל 60 נגיד, שאז הם לא יסבלו. אז הבן אדם כאילו מבזבז את כל החיים שלו כדי לא לסבול בגיל 60. עכשיו אז הוא מגיע לגיל 60, הוא גם סובל בגלל משהו, זה לא שהוא באמת לא סובל. אומר, הנה איזה עסקה טובה עשיתי, עכשיו אני לא סובל. הוא גם לא סובל בגלל משהו, יש מישהו שהגיע לגיל 60 וחסך והכל ולא סובל, הוא גם סובל. אבל הוא גם מזבז את כל השנים לפני כן. מה ההיגיון אומר? אל תחסוך. ראית פעם חתול חוסך? לא, אתה חי, יש לך עכשיו. סל, מה אתה צריך לחסוך? לא, מה פתאום? אם אני לא אעבוד עכשיו, אני אסבול מחר. אז בוא נסבול עכשיו כדי לא לסבול מחר. ואז אתה סובל גם היום וגם מחר. לא בטוח שיהיה מחר. גם אם יהיה מחר, אז קודם כל בעיקרון עדיף ליהנות היום מאשר ליהנות מחר. עדיף למת היום, השלום המחר זה קודם כל. דבר שני, בתכלס, מה ההיגיון להגיד לבזבז את השנים? אני אומר, עדיף לחיות קצת, ובגיל מבוגר שלא יהיה לך כסף ותמות, תגיד מה יקחי? לא לך כסף, אז תהיה חולה, לא לך כסף. אז אם אני אהיה חולה, לא יהיה לי כסף לתרופות. עוד יותר טוב, אז תמות. לא, זה כמו,
כן. זה כמו שמישהו פעם הסתלבט עליי, אמר לי, תראה, אבל לי, הוא כאילו כבר בבירו שייך למבוגרים. ואלה שחסכו ועבדו ובלה בלה. אז הוא אומר, אתה רואה, אבל שאתה תהיה בגיל שלי, אז זה לא יהיה לך כסף לזה ולזה, ואז פתאום לך איזה בא, אבל לא יהיה מי שיתפל בך, נגיד. אז אני אומר לעצמי, זה עוד יותר טוב, אבל תראה איזה מסכן אתה, אתה יש מי שיתפל בך, אתה סובל יותר. כשיש לך כסף לתרופות, אז זה מעריך לך את החיים. כאילו, למה היום יש יותר מחלות? כי יש יותר תרופות. כאילו, פעם, נגיד, היית מתקרר, יאללה, מת. סגר לו את הסיבור, חוזר בגוף חלש צעיר. פה סיימת. לא לסבול יותר מדי. עכשיו, לא, מה זאת אומרת? ישר ימות. צריך להתעלל בו עוד. נתן לו תרופה הזאת, כדי שיבוא עם המחלה יותר קשה, עד שלא נצליח להציל אותו יותר. כאילו, הוא יסבול, עד שלא נוכל לגרום לו לסבול יותר, לגרום לו להמשיך לסבול. בהיגיון. תראה, אצל בעלי חיים, נגיד, זה לא ככה. הם חולים, המחלה הרצינית, הרצינית הראשונה מתים. זהו, שימו את הסיפור. ככה זה בטבע. פחות או יותר, כן. ככה זה בטבע. נגיד, האריה בא שהוא לא יכול לצוד, תן לו זה, מת, נגמר. פה יש תרופות מאריכות חיים. מה זאת אומרת? ישר ימות, ישר ישתחרר מהסבל. לא, הפתאום. ניתן לו עוד, או עכשיו יש לו עוד שנה לסבול. עוד שנה לסבול, עוד שנה. אז הוא נאבק כדי לסבול, מה פתאום שאני ישר יצא לחופשי? עוד לסבול, עוד לסבול. עכשיו, למה בן אדם שהוא צעיר הוא עובד כל כך קשה? כי הוא אומר שאני אהיה מבוגר, מה, אני ישר ימות? אני רוצה להישאר פה עוד. הרי החיים פה כל כך טובים, ובגיל 60, כשאתה מתחיל להיות חולה, החיים כל כך טובים. בגיל 65, 70.